אין פחד, יש חוסר בכלים. ואני הבנתי אחרי הקורס הזה שכולנו בני אדם, ולכולנו יש את אותם מחשבות, ולכולנו יש את אותם פחדים, ואפשר לטפל ואפשר לתקן. והטיפול הטוב ביותר זה אתה לעצמך. היי, קוראים לי מירי יוסף, אני בת 33. מהרגע הראשון שהוא התקשר, כאילו לא הבנתי למה, אבל זה הרגיש לי שזה הכי נכון בשבילי, ואני מרגישה שזה הדבר הכי טוב שעשיתי. באמת? כן, בחיים. זה פתח עוד עולם, איך לדבר עם אנשים בצורה נכונה, איך להתייחס לאנשים, איך להתייחס לעצמי. כלים לחיים באופן כללי, אופטימיות, ראיית הטוב, בן הוא באמת בן אדם שהוא אותנטי ושהוא כנה והוא אמיתי, וזה הרגיש לי נכון, וגם הוא בעצמו מעביר את הקורס, ככה שבמקומות אחרים אני מניחה שלא תמיד זה שהשם שלו מוצג בקורס, הוא זה שמעביר את הקורס, אז זה ככה מאוד מאוד חשוב. ובאופן כללי הוא מדבר בגובה העיניים, וזה מה שאנחנו צריכים, אמת. אני עובדת בתחום טיפולי, והרגשתי שאני צריכה עוד מעטפת ללימודי קואוצ'ינג, וככה זה היה החלום תמיד ללמוד NLP, אז החלטתי להשקיע בעצמי וללמוד קורס לחיים, וגם זה ייתן מענה למטופלים שלי. אני כבר ממליצה. לכל מי שאני מעבירה עכשיו אימון, אני ממליצה ללמוד את הקואוצ'ינג ואת ה-NLP כאן. מה הכי אהבתי בקורס? את האותנטיות של בן ואת היצירתיות. לשבת 3-4 שעות, זה לא פשוט, אחרי צהריים, אחרי יום עבודה, הוא מעביר את זה בצורה מצחיקה, רצינית גם, מדויקת, תמיד אפשר לעבור גם על הקורס דרך האתר שלו. יש עטיפה מוחלטת וגם החבר'ה בכיתה מוסיפים. צוות מדהים, יש באמת כל שאלה וכל מה שהייתי צריכה, יש מענה מיידי. בן, תודה רבה לך, רואים שאתה עושה את זה מכל הלב, ותמשיך ככה, ובעזרת השם תעשה ותצליח. אמן, יש, איזה כיף.